כשהתחילה המחאה של התרבות, והסלוגן היה אסור להשאיר את הבמה הזאת ריקה, זה כמעט הסלוגן הכי מטופש שיכול להיות. כאילו, מה זה אסור להשאיר את הבמה ריקה? זה נורא משנה במה ממלאים אותה. כדאי לא להשאיר אותה ריקה אם היא מלאה בדברים מסוימים. אם אין את הדברים האלו, אין בעיה שהיא תישאר ריקה. ולכן היא גם נשארת ריקה, כי זה לא באמת משנה לאף אחד. אני רננה רז, בת 42. אני אימא לשניים. ביי. ביי. אני אומנית, אני ישראלית, אני יהודית, אני שמאלנית. וכל הדברים שאמרתי עכשיו הם לא מי שאני. הם פשוט לא. כשהייתי קטנה, הרצתי את Wonder Woman, וסיפרתי לכולם שהיא בדודה שלי, ושהיא נתנה לי כוחות, וכאילו הייתי ממש אובססיבית. האמינו עד שאימא אחת בגן, אמרה לילדה שלה שזה לא נכון, שאני משקרת. ואז כאילו כל התיאוריה שלי התמוטטה, וזה היה שבר מאוד גדול. סוכר, חלב. כשהתחילה קורונה, אני הייתי בטוחה שאני הולכת לחטוף דיכאון, אחרי חודש, או שכאילו, שפתאום אני אקלוט שאני לא מופיעה. כי הייתי מופיעה הרבה, ובתודעה שלי חשבתי שזה נורא חשוב לי הדבר הזה של לעמוד על במה, ולהציג, ושזה חלק ממי שאני, מהזהות שלי. ולהפתעתי, גיליתי שזה פשוט לא. כשחקנים, כרקדנים, כאומנים, יש לנו כל כך הרבה כלים פרקטיים של איך להתמודד עם שינוי, איך אפשר לעזור לאנשים, איך אפשר להגביר אמפתיה, איך אפשר לייצר קואליציות. ואנחנו יכולים להסתכל על המקצוע שלנו כמשהו כאילו כל כך הרבה יותר רחב. עכשיו, אני מרגישה שהקורונה חשפה גם את זה שהקודקודים של עולם התרבות, הממוסד והסווה, הם לא אנשים שבכלל זה עובר להם בראש. הם בכלל לא, מבחינתם כאילו זה לפתוח דלת, להכניס אנשים, לראות הצגה, ללכת הביתה. זה מה שהם יודעים לעשות. ומהבחינה הזאת זה שבר. אני מרגישה שדברים יחזרו לעצמם. אני גם לא מרגישה שזה מות המדיום או להפך. אני מרגישה שזה רק חיזק אצלי את התחושה שאין לדבר הזה תחליף. והדבר הזה יחזור כשהוא יוכל, יכול להיות שהוא ילבש צורות אחרות, אבל הוא לא הולך להיעלם. אני מתגעגעת מאוד לשמוע מוזיקה בלייב. בכלל, המימד כאילו של הממשות התרחש כאן ועכשיו, הוא חסר לי מאוד. אני מתגעגעת לחזרות, כאילו, להזיע עם עוד אנשים, כאילו, לגעת אחד בשני, וכאילו שאתה לא, זה לא דבר שמעסיק אותך. זה טיפתי, לא טיפתי, מותר לגעת, לא לגעת. שלום! מה שלומכם? שהבנו שהולך להיות סגר, ושכל המסגרות הולכות פשוט למשך להם מתחת לרגליים. וזה היה לנו ממש חשוב להיות שם בשבילם. והקמנו מערך שיעורים בזום, כשהיה משהו מאוד אינטראקטיבי בעבודה שלנו. מצד אחד אנחנו מתקשרות דרך מסך, אבל הפעולה שהילד עושה היא לגמרי ממשית ובמרחב שלו. וכל האנשים נפגשו, ומה שהם אמרו זה, רוצים ללבוש תחתונים על הראש. אחרי הרבה זמן הלכתי לראות איזושהי עבודה בלייב, וישבתי באולם והסתכלתי על העבודה, והרגשתי שאחרי כל כך הרבה זמן שאני הייתי בבלפור, וכאילו הגוף שלי היה בתוך הדבר הזה ובתוך האסתטיקה הזאת והקודים האלו, פתאום הרגשתי שאני, אין לי את היכולת כמעט לצלול לתוך העבודה ולהסתכל עליה כיחידה אוטונומית, אלא כל דבר הוא ביחס לדבר הזה. כאילו פתאום משהו כל כך מוכר הפך לי להיות זר. אני אקטיביסטית כי אני מאמינה שבתוך הדבר הזה נורא חשובה הנוכחות. וזה משהו שאנשי במה יודעים אותו. בגלל שאני באה מעולם של תנועה, אני יודעת שתזוזה של מסה של אנשים היא לא קורית בשלוש, ארבע ו... דמיין פקק תנועה. זה לא שכאילו פתאום מתחילים לנסוע. לא, זה כאילו, זה לוקח זמן. אין לי ספק שהרכבת יצאה מהתחנה. מתי תגיע? אני לא יודעת.
עכשיו, אני יכולה להחליט שכאילו זה כל כך מפחיד אותי ומבעית אותי שאני אשאר מאיפה שהרכבת יצאה ותקראו לי כשהיא תגיע. אבל לא, אני כאילו, אני מוכנה ללכת את הדרך, כי אני יודעת שבסוף היא תגיע לתחנה. ואני רוצה להיות נוכחת, אני רוצה כאילו לתת את הגוף שלי לדבר הזה.